תגידו, אתם הכרתם תופעה מזעזעת שקורית בצהרונים? שם מאפשרים לילדים שלנו בזמן הצהרון להוציא טלפונים ולשחק? אז לגיטימי לגמרי אם אתם מורים שרוצים לשלוח את הילד ביסודי עם טלפון לבית הספר למקרה וצריכים משהו ורוצים להתקשר מולכם. זה לא נושא הסרטון, בואו נתקדם. מה אני חושבת על זה שנותנים להם בתוך הצהרון להוציא טלפון? מזעזע. הפכנו לחברה שמקדשת טכנולוגיה במקום פשטות ומשחק. מעבר לעובדה שגם ככה אחר הצהריים עם הילדים שלנו עמוסים בגירוי הטכנולוגי, אז גם בצהרון? ממתי צהרון אמור להיות מרחב פשוט שמוציאים טלפונים ומשחקים בו? ממתי צהרון הפך להיות המרחב הכי לא מפתח ילדים? זה מרגיז אותי, כי לא לכל ההורים יש את האפשרות להשאיר את הילד שלהם בבית ולא במסגרת ולגדל אותו ולפתח אותו, והם צריכים לעבוד ולהתפרנס כאן. גם לא כל ההורים יודעים איך לגדל עכשיו ילד כל היום בבית עם פעילויות, לא שופטת, וואלה. טוב שיש גם מסגרת, אבל לצערי, המסגרות של הילדים שלנו רק לוקחים אותם אחורנית. וזו חלק מהסיבה למה עשיתי שינוי בחיים שלי, בקריירה שלי, והחלטתי לעבוד ולהרוויח את הכסף שלי כשמתאפשר לי לעשות אותו מהבית, ולעשות את הדבר הכי חשוב לי אישית בעולם, להיות נוכחת בחיי הילדים שלי. אז נכון, לא כולן בנויות לעשות שינוי כזה בקריירה שלהם, ואם כן אתן חושבות על זה, תצטרפו אליי בשמחה, אבל יש אנשים שיש להם את הקצב שלהם, והם בכל זאת שולחים למסגרות פח השפעה אלו. אז המינימום שנוכל לעשות זה לוודא מה קורה שם, וכן, אם יש מצב שבצהרון של הילדה בכיתה א' או ב' מוציאים טלפונים, תרימו כל תרועה. אם המסגרת לא יודעת להסיק את הילדים שלנו, כנראה שהיא לא מספיק ראויה להיקרא מסגרת. ושתפו אותי מה דעתכם ובואו לאינסטגרם שלי לראות איך אני מגדלת את הילדים שלי.